הערב בשעה 19:30 לערך התקבל דיווח במוקד 100 של המשטרה על כך שנשמע ירי ברחוב בני עקיבא בעיר. כוחות משטרה גדולים שהגיעו למקום זיהו שני אזרחים אשר מקבלים טיפול רפואי מצוותי ההצלה והחירום, כאשר שניהם פצועי ירי. צוותי ההצלה והחירום פינו את שני הפצועים לבית החולים ברזילי, ולצערי נקבע מותו של אחד מהם לאחר שניסו להציל את חייו וקיבל טיפול מציל חיים. כוחות משטרה רבים שהגיעו לזירה החלו בסריקות לאחר חשודים, איסוף ממצאים מהזירה וקבלת תמונה כללית מהאירוע. כרגע אנחנו מתמקדים בחקירה אינטנסיבית כדי לנסות ולזהות את מי מהמעורבים באירוע, וכן מנסים להגיע לחקר האמת באירוע קשה זה.